Don't tell me our youth is running out. It's only just begun. Don't just fucking put it on. אז האינטרו יצא לא משהו, אז אני מחקתי את הקטע, אז אני עכשיו נגיד כאן דום, הצ'אנל בדס גיימינג, אני כאן משחק אינטרנט עם גיא, ובואו תראו מה קרה. בייס, שאמרנו, אנחנו רוצים לבנות על בייס. טוב, אז איפה? בואו נלך לבייס הקודם, ניקח את הדברים, לממש טיפה מרחק מכאן, לבונדרים. לא רואים נראה לי, בואו נפעיל להם את הנייט ויז'ון שיוכלו לראות הכל. יאללה, נפעיל נייט. וופה, אני עם נייט. עכשיו אתם רואים כאן שחור לבד בטח. כן. יש את המילטרי בייס, שזה ה-X, איפה שלחנו, ויש את הברי ווד, שם זה הבייס שלנו, אז אנחנו הולכים עכשיו לשם. יאללה בוא. יאללה, זה מה זומבי שם. איך הוא לא עומד יקרה לראש, או שפספסתי או שאני אקום, או ששתיהם. או שתראי, סע. רגע, אני אגיד לך לאיפה. תודה איפה זה, זה 2 מטר מכאן, אני לא צריך מפה. כן, תמשיך ישר. רק ישר. בשביל עכשיו רק ישר, זהו. מעניין מתי יתחיל הפיסט. אנחנו כאן לבד, זה משלים. אתה מצלם עכשיו? כן. שומעים אותנו? כן. אתה יודע שאני יכול למחוק את זה, באמת, מה שאמרתי עומד למחוק. וגם את כל הנסיעה הזאת אני עומד למחוק. תירה בו. אני מוציא את האקדח. אין לי כדור. הדשאט. איפה הסוויסט מגזין? לא יודע. הנה. אני לא רואה כלום בנייט ויז'ון. ואני... יופי, צריך רק סביליאן בולט, ואני יכול למלא את המחסניות שלנו. צ'יטה. זהו. אמרתי לך. זה מה שהארדרופ... אני הולך לבייס. בוא איתי. הבייס כאן. רגע, אני הולך לגנץ. רגע, אני רוצה לבדוק מה יש. וואי, אני חייב לשתות משהו. איפה האוטו שלנו? שיט, אני חייב לשתות. לא יודע, איפה שאתה שמת. האוטו... תזמן לי שתייה. מה זה תזמן לי שתייה? אמרנו שזה רק המצב חירום. נו, מצב חירום, והנה מצאתי קלצ'ניקוב. יש לנו כאן את הפקודות, קיקו, גם מישהו. ועכשיו הוא רוצה עכשיו שאני אתאמן לו דברים. ילד חמוד זה. הנה, מצאתי בשבילך מים. תביא לי. אוקיי, אני הופך אותם למים טובים, כי הם מולטי. שמח שלי בא. יאללה, בוא. שמתי AK, שמתי עליו רד דוט סייד, שמתי עליו פלאש היידר. בסדר, בוא. היא באה. הוא נראה לי הגנרטור עובד כאן כבר איזה 2.5. הוא לא צריך דלק בכלל. איפה האוטו? אני לקחת כאן איזה אוטו שמצאתי. אני בא לסלוח לך. הנה, אני פה, יא דפוק. אבל איפה האוטו הקודם? לא יודע. אני הלכתי לעבור אותו. זה טיפש, הוא כאן היה בבית קברות. הנה, האוטו משטרה שלנו פה גם. האוטו משטרה, לא צריך. קח ממנו את כל הדלק ותעביר לאוטו שלו. יש לנו את הארבי, זה הכי טוב הארבי. יאללה, בוא נלך לעשות טיפה MLG פרו בלילה, ככה בוא. מה זאת אומרת? MLG, יאללה בוא נעשה כזה נוסקופ או משהו, יאללה תביא את הסנייפר שלך. הסנייפר שלי עליי. יאללה. רגע, אני אשים את כל הבגדים שלי. כן, יאללה בוא נלך. לעצור טיפה זומבים ולהשיג טיפה XP שלך. אז איפה המכנסיים שלי? גנבתי לך אותם, סתם לא. שיט, הם שם נראה לי, רגע. זרקת אותם לרצפה? כנראה. זה ילד, זרק לבד. למה אתה בלי מכנסיים, ילד? הנה. בוא לפה, אני אנס אותך.
הנה. יאללה, בוא. רגע. וואי. יש לי חוסר בכדורים כבר. לא. עייף אתה, יאללה, בוא. בוא ניקח אותו משטרה. איך מדליקים סירנה? אתה רוצה לדעת? לא אמרנו שעוזבים את הבייס הזה. אז לא, ואני רוצה אותי. איך מדליקים כאן את הסירנה? אי אפשר נראה לי. אפשר, אני ראיתי. בטוח? בוקר? יאללה, צא מהאוטו. יש לי מרחק ארוך, הלכנו, וואי. לא, אני רוצה לדעת כמה אתה נותן לי. לכו. קישט. אם היה כאן PvP הייתי הורג אותך בזמן. קישט. עכשיו סנייפר. זמן סנייפר. בום! הדשוט. תהיה בשקט. מצאתי סוויפט מגזין. מתי שתראה מלא זומבים תהיה בשקט. למה? אני רוצה לעשות MLG פה. מפה. איפה אתה בכלל? הנה, תהיה בשקט. לא, רציתי אני לעשות MLG. בסדר, דפוק. תביא גריפ לסנייפר שלי. פאקינג זומביז! לא, כולם הרגתי. איזה קקי. קקי אני. למה הרבצת לי, קקי? יא קקי. שם את הפה. תגיד לי קקי. אבא שלך קקי. זהו זה, תרים ידיים. בוא. סליחה. אני כל כך מפחד. תפחד. תפחד. למה אתה מרביץ לדברים? כיף למה אתה לו. מרביץ לדברים? עכשיו אני עושה PvP, רוצה לראות? לא. אני ארוג אותך עם הסנייפר. גם אני עם סנייפר, דפוק. אבל אני יותר טוב. מה קשור? אני יותר MLG פרו. כן? מה אתה לא ממש. מאמין לי? איזה קשה זה למצוא מצאתי קלווין יופי, בולט. תודה. פרייר. וואי. למה לראות את הזומבי? עכשיו מלא זומבים יבואו אלינו. אכפת לי. מה זה מה אכפת לי? אני אראה לך מה זה אכפת לי. אם אני רואה שם זומבי באופק אני הורג אותו. אתה תראה זומבי נראה לך. בא אליך. תהיה בשקט. יואו, אלוהים שקר. מה זה? אני רוצה לעשות את ה-MLG. אבל לא, אתה הורס שמחות. טוב, יאללה ביי. כן, אז יקר. יאללה, ללכת? לא? למה נתת קיק? כי אתה לא נותן לי להרוג אותם. אני רוצה לצלם. איפה אתה שמן? באחד המקררים. מה? באחד המקררים באמת. איזה דפוק זה נשמע. בוא נראה מה לקח לי קצת. אוי מיץ, אני רוצה לשתות. חנות אוכל עם מלא אוכל. איזה כיף. פוטטו.
כמה אוכל, באמת. ספורט. איפה אתה? חבר סתם. מידי פוטטו. קולה, זה יגן עליי. זה יגן עליי בתוך הבית הזה. זה הדבר היחיד שיגן עליי מגל. איזה בית? תתחבא כאן, תחת המיטה חמוד. אני מתחבא מתחת המיטה. איפה אתה? אז יאללה לסוף הפרק, מקווה שאתם נהניתם, כי אני וגיא באמת נהנינו, ויאללה ביי.